שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי בספטמבר, יום שבת, שבת שלום לכולם ותודה שאתם צופים. יום שיכול להיות מאוד נעים ומאוד כיפי, יום שאנחנו יכולים ליהנות בו במיוחד מחברה של אנשים, מאוכל, משתייה ומסיפוק, מהנאה של כל מה שקשור לתענוגות חושיים. הירח נצמד לוונוס בשמיים וזה כיף מאוד. אממה. הוא עושה גם 150 לסרס שקשור לטיפוח והזנה של אנשים אחרים. ולכן זה יום שהוא גם רגיש מהבחינה הזאת. <coughs> וגם 150 לנפטון מאוחר יותר. מה זה אומר? זה אומר שכל נושא של כמה שאני נותן וכמה שאני מקבל, כמה עבודה אני משקיע לעומת התפוקה, אה, עולה על הפרק. ואני מאוד אה, צריכה או צריך לשים את עצמי במקום נכון בסדר עדיפויות. מקום שמצד אחד נותן מספיק, ועושה את חלקו, ומצד שני לא מבטל את עצמו, מצד שני לא הופך להיות ממורמר בגלל שאני לא מקבל מספיק חזרה. יש פה עניין עם צורך בעבודה משותפת, עבודה, אה, עבודה של כולם ביחד למען מטרה דומה, וזה בא בדמות המשושה לשבתאי היום בערב. אז אם כולם עובדים כאיש אחד, כפי שנקרא, זה יכול להיות יום באמת נפלא. אם אנחנו נראה פרטים... בתוך הקבוצה שלא מקבלים מספיק או שמקבלים יותר מדי, יכול לעלות היום חיכוכים בנושאים האלה בין אנשים קרובים אלינו. וכמובן שאנחנו צריכים להיות במיוחד רגישים לכל מה שאנחנו עושים ולאיך שאנחנו עושים דברים בימים האלה, בגלל שהשמש נמצאת על ראש הדרקון, במולות לנפטון, במרובה לסטון. הדברים שאנחנו עושים בזמנים האלה קובעים, זה זמן שאנחנו מתמודדים לא מעט מול המגבלות של החיים, מול המגבילות של המציאות ואיך אנחנו מושכים אל המציאות שלנו את הרעיונות הגבוהים, הגדולים, את החלומות שלנו ומגשימים אותם. אז לאט לאט ובעדינות, לקחת את זה צעד אחד כל פעם וביום השבת הזה לזכור שדווקא עבודת צוות היא חשובה ושזה יום מצוין, פשוט ליהנות בו. מכל דבר שהחושים שלנו אוהבים, מגע, אסתטיקה בעין ויופי, מוזיקה טובה, טעמים טובים של אוכל ושתייה וחברה אנושית. שיהיה לנו יום מצוין ושבוע טוב. תודה שהקשבתם כאן בועז פיילר, להתראות.